מה קרה? אליך? תכף נסדר לך את זה. יש לנו שאלה מ-2021, שאלת בגרות. שימו לב, יש לנו כבר כוכב. כולם רואים את הדבר הזה, בסדר? ונראה בכלל מה שואלים פה. אז אומרים, ביור לשאלה 8 נתונה רשת תלת מופעית. F שווה 50 מרץ. אגב, השתמשנו בזה מקודם? לא. זה סטנדרט, זה כאילו אומר לך רשת שבחיים האמיתיים, אוקיי? ו-UL 400 וולט, זה חיים אמיתיים, אז שימו לב, UL, אוקיי? שווה 400 וולט. עכשיו אם זה חיבור חבר'ה כוכב, מה אני כבר יודע? שלמשל U-Fuzzy, זה יהיה UL חלקי שורש 3, זה 400 חלקי שורש 3, זה יצא בערך, תבדקו אותי, 231. נכון? תבדקו שאני לא טועה. אוקיי. המזינה עומס סימטרי, עומס סימטרי המחובר בחיבור כוכב. רק שנייה. זהו. עכשיו, ערכה של העקבה, מה קרה? יהיה בסדר, יאללה חבר'ה. ערכה של העקבה למופע הוא Z שווה 20 פלוס J15. אנחנו מה עושים אוטומטית? Z קו, אוקיי? שווה ל-20 פלוס J15. כמה זה יוצא בפולארי? 25 בזווית 36.87. אוקיי, נחמד מאוד. סעיף א', חשב את הזרם הקווי ואת הזרם המופעי. כמו תמיד, הוא שואל את אותו השאלה, שמתם לב? מה הוא רוצה? אוי, שנורא. הוא רוצה את IL ו-I פאזי. עכשיו מישהו רוצה, מה זה בטח שונה? לא, חכם, זה אותו אחד. אוקיי? עכשיו איך נמצא את זה? לא סתם מצאתי את U פאזי, כי תמיד אני אמצא את הזרמים עם חוקום, תמיד. אז אם אני יודע את ה-U פאזי ויודע את Z, מה אני יכול למצוא? את הזרם, זהו. קלה קלות, הסעיף א', IL שווה ל-I פאזי, שווה ל-U פאזי חלקי Z. שימו לב, רק גדלים. אוקיי. שווה... מה אמרנו? 231 חלקי 25. 9.24. עכשיו, חבר'ה, יש לכם את הקובץ הזה, ובקובץ הזה היופי שלו, ששימו לב, בתחתית העמוד, רואים? יש תשובות סופיות? אז אתם יכולים לתרגל לאור מה שאנחנו עושים היום, בכוחות עצמכם. קיבלת את הקובץ הזה. קוראים לקובץ... תלת פאזי מבחני בגרות. בסוף כל עמוד בתחתית שלו, תסתכל, יש שורות. למה זה מספיק טוב בשביל מה? לעניות דעתי, זה יותר טוב מכלום, בוא נגיד ככה. הם מקרים את התשורות בבגרות שלהם? לא, זה מורה שסידר את זה פשוט. לקחתי את זה ממורה נחמד שעבד. אה? כן. בשביל מה אנחנו עושים את זה חכם? בשביל העיניים העיפות שלי? יאללה. אבי, אבל עשו לך חצי עבודה. רגע, אז א', יש. סעיף ב', חשב את ההספק הפעיל, הספק הגבי, והספק מדומה של המעגל, וכמובן תסרטט, בוא נעשה אפילו יותר, זה אפילו יותר פשוט מהתרגיל הקודם, כאילו מה, עושה צחוק? אופיר, רוסקוט יזלמה. אז אנחנו עושים S, S שווה שורש 3 IL UL וזהו, ואת הזווית, רגע, פי, בואו נציב את המספרים, מה למדנו מקודם? שעדיף את השורש 3 שאני אשים אותו בסוף במחשבון שלא נטעה, אז רגע, IL שווה 9.24, UL נתון 400, אין מה לשבור את הראש,
קוסינוס של כמה? 36.87, ופה כפול שורש 3. תנו לי את זה בבקשה בקרטזי. אבי, אם אין לא הייתי שם במחשב קוסינוס, אני שם ישר את הזווית. אוי, מה עשיתי? סליחה, פדיחה. אופס. פדיחה שלי, סליחה, סליחה. כי הראש שלי חושב צעד אחר כבר קדימה. סליחה. תודה על השאלה. כמה זה? 5121. רגע, 3,000? 41, רגע. זה בוולט אמפר. תנו לי גם ב... פולארי. כן? 6,000? 401. 400 בזווית. קיו זה בוולט אמפר? ור, הנה, שים לב. את זה אתה אומר שזה הפי שלך, זה בוואטים, זה קיו, זה בוורים, וזה האס שלך, וזה בוולט אמפרים. אבל הוא לא מסתפק בזה, הוא אומר, אדוני, תצייר לי. בסדר, הוא לא מפחיד אותי. אתם יודעים שאני אוהב את השטות הזאת, כי זה בשבילי שיעור ציור. אוי אוי אוי, כשאתה עובד עם אלפים, אז עוד אחד... כך אותו עושים בקופה צדקה. אז פה זה 5,000 כך וכך, אחרי זה תעלה למעלה 3,000, חבר'ה, לעשות עם פרופורציות, פחות או יותר, לא תשבור את הראש יותר מדי, ואז זה פי, אנחנו מוקלטים פה, אני לא יכול לעשות את זה אחרי זה צנזורה, לעשות פי. הפרופורציות במשולש? כן, אל תעשה 3,000 ואתה עושה אותו כזה ענק. קצת, בכל זאת. אל תעשה שבצות, אל תהיה אהבל. אני מבקש. אהבל. השם זה השם המפורש, אסור לומר את זה. כן. איך אני מה? אז אבי תצא לך במינוס, רק אם יהיה לך, אם ישימו פה, נגד וקבל. אתה לא תראה דברים, כמעט לא תראה דברים כאלה. כי האמת, בחיים האמיתיים, מה אתה חושב שהדברים האלה? זה מנועים. מנוע זה לא קבל, מנוע זה סליל. אוקיי? אם כבר מחברים קבלים אקסטרה בשביל להקטין את הזווית, זה תלמד שנה הבאה. לא מחברים אותם כולי, זה כולו אחד. יש, לא, חברים שלושה, לא משנה, תלמידו שנה הבאה איך עושים את זה. רגע, עשיתי הכל, הנה. זהו, סיימתי גם את השאלת בגרות הזאת. חבר'ה, יש לכם פה, מלבד זה, יש לכם פה עוד 20 ומשהו תרגילים. מי שרוצה, אבל לא להגזים. כי עם כל הכבוד, יש נושאים אחרים. אבל מי שרוצה לתרגל, לבריאות. תעצור פה בבקשה.